הרצון העליון מחכים אותה. שמע, מחכים אותה, יהיו כמה מתקים אותה, קל מתק את הפרדינים, את השאר. נתוק לנו, והכל מתמתק ברוך השם, יש פרנסה. כי מה שמעכב את השפע בפרנסה, זה העניין של הדין. החסד, הוא הפך מהדין, החסד זה ברוך השם, טוב. כי ההשפעה גדולה. ולכן את כל הבוחה, מנהי קולך מבכי, עינך מדמעה. מבכי, מה שקרה לאפרים. מדמעה, מה שקרה לבנימין. כי יש שכר לפעולתך, שמסרת במקום של אחריה. ושבו בנים לגולם, אתה תקום זרעים ציון, תבנה חומות ירושלים. אומר בן הארי, כתוב אומר, תקום זרעים ציון, תתקבל לרחל. תבנה חומות ירושלים, תתקבל אליה. וכשאין תחנון, כשיש תחנון מעורים, פסוק אחר. עדנה בחיה בציון ומספד בירושלים. בחיה בציון זה רחל, מספד בירושלים, צוריה. זה מה שהתפקיד שלנו לקרוא תיקון רחל ותיקון לאה. זה מתק את הדינים האלה. אתה עושה צדקה בברך דוד, אתה בשתי פרוטות, עוד פרוטות. שני שליש ושליש. בשתי פרוטות תתקבל ולאה. הפרוטה השנייה תקבל ורחל. וככה כל הזמן תעבוד על פי הכללים האלה כדי להקים את העטרה מבשלה. להחזיר כל דבר במקומו, בכל הישיב. רחל אמנו תעקר את הבית. כל מודים שיעקר את הבית. תראה אפילו בועז שהם שבט יהודה. ובועז זקינים מברך אותו מחופה שלו. ויחנו כל העם, הזקינים אשר בשער, עדים, ייתן אדוני את הבא אישה את ביתך, את רות. כי רחל וכלאה אשר ברור שתן בית ישראל. אני צריך לומר, כמו לאה ורחל. כי אלא גם את הדגל הבגיל, וגם את היותר ילדים. יש לה שישה, יש לה שמונה ילדים לילדה. יש לה תשעה יותר, שמונה לבד. ולילה ילדה רק השניים שלה ועוד שני השום. ארבעה. בכל זאת. גם לאה הודתה שיעקל את הבית. לא רק היא, אלא בנה, יוסף. רק בנה, בן בנה, אפרים, בן הקיר. זה כתוב, שם הגדולה אליה, שם הקטנה רחל. אומר המדרש, גדולה במתנותיה, קטנה במתנותיה. הנה רחל קיבלה מלך משאול, קמה המלך שנתיים וחצי. דוד קמה מלך, הוא מלך 40 שנה. שלמה, 40 שנה. רחבעם, חזה הדרך. מלכות לדוד לקחה בזמן. למה הגדולה? ממצוות כהנים, מלוי, מלאה. מצוות סנהדרין, מלאה. מצוות בכורה, מלאה. אבל רחל, כל מה שיצא ממנה זמני, כל קטן. מי יוצא מלאה? משיח בדוד. ומרחל, משיח ביוסף. צריך הרבה תפילה עליו. שלא יקרה לו כלום בזמן המשיח, בזמן גוג ומגוג. ולחסוק את הראש שלו. למה רק שבועים ומגורים יתרצו על הארץ, על השם ועל משיחו. איזה משיח בן יוסף. אתה מבין? לכן תהיה הרבה הרבה ניסיון. ולכן צריכים תמיד לזכור שבגלל שאנשים לא זהירים בלשונם, מתעכב את הגאולה הפרטית שלהם, וגם בגאולה הכללית, הכל מתעכב להם. תראה, זירוגים מתעכבו, תדעוק למה. תראה, עוד יש פוליות, תדע, דיברת על מישהו. לפעמים אתה מתכוון לדבר טוב, רק אצל אותו. מברך, רואה, בוא נראות, בבוקר השקט, כאילו לא תחשבו. אתה משבח אדם, אבל לא באוזניים הנכונות, אתה פתאום, לא רק בשעה, אתה
שעשו גרמת, שאנשים הולכים לקבל עונש. בטח. מתבר שזה לא אדם צדיק, מצב לא טוב. תמיד שאומרו משהו כתוב על יהודי, אומר בעל השם טוב, מישהו נמצא בעיה. אם זה נכון מה שהוא מספר, אז האיש סיפור בעיה. אבל אם זה לא נכון, אז הוא מספר את זה לא בעיה, שהוא שקרן. הוא שקרן, מצב לא טוב. אבל שהוא שקרן חייב בזמן. כל שקרן חי רק חצי מהתקציב ששרתנו. אם נגיד, הקציבו לו בלילה 80 שנה, חי 40 שנה. ושנות רשעים תקצורנה, קוצרים אותם באמצע. אבל שפת אבט תיקונת, ב-20, ב-15, ב-20, שווה שאני מעיר. ובסדר גבור, אין תקלות. צמח יש לו מנוע ולא קריות, לא שיניים, לא עיניים, לא אוזניים, כל תקיר. לא חצה עינו ולא נעס לחום. יותר עשיר. מה זה עשיר? עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. רואה בעיניים, אוכל בשיניים, הולך ברגליים, עובד בידיים. ‫שכן מגיעים לזגיר, ‫כל הרגליים שלהם בטוחים ברגליים. ‫הידיים שלהם, ‫העיניים שלהם, שרה. ‫שיניים כל פעם, מסכן, ‫עושה את אותו, עושה בצ'אפים, ‫לא עושה את זה אפילו. ‫כל מיני תנועות מסכונה, ‫פשוט הוא ככה באפלה, ‫אפילו לא איפה. ‫זה צער עצמה. ‫אבל אם מישהו צעי, ‫יש לו שיניים של בודיסק, ‫אבל פה מה שתביא לו, ‫הוא חושב יגוזים, ‫בואו לשמור אותם תקלט. ‫אבל החוכמה היא שבגיל 120 ‫איך השיניים, לא בגיל 30. ‫היום כאן שימי הרקע עשו ‫כמה וכמה משטרים ומשטות. ‫כי לא, אין בריאות לאנשים. ‫יש המון בריאות, ‫בעולם אין בריאות לאנשים. ‫המון קופות יש, הרבה רופאי שיניים יש, וכל אחד אומר, שמע, הוא שהיית אצלו, הרס לך את הבן. פה אני, לחוברים, אני אדם רחמן, אני אעשה הכל מחדש, גם הוא שעושה את העבודה קשה ביותר. מה השלישי והכי הבן? לא, זה אמיתי, אבל אני... וככה מסכים עם אנשים, כמה אלפי שקלים משקיעים על הפה שלהם, כמה... יסורים, כל העקיר הזה מוות. יוציא אבן מהפת, אני אומר, שאני כזו גדולה. יסורים. זה נקרא, קעת עינו ונס בחום. חזר אומרים שלו, עוקר שיניים, ליבו נחלש. למה? כי השיניים מקבלים פחות מהלב. גם שכל לו העיניים, ליבו נחלש. למה? כתוב בגמרא שבת, שורי נדענה בליבתיה. סומה חשוב, תמיד בגלל הסיבה הזאת. בגלל שליבו תמיד חדש. הוא לא רואה את ליבו מצטרף. כל זה קורה בגלל שאנשים לא יודעים לשמור על מוצפיהם. זה דבר מסוגל מאוד. תמיד יותר. מי השלישי? השלישי אומר לנו הרב, שמצילנו, זה שבועת שם. נשמע עם אחד השני, חי זה, חי זה, לא טוב. השבועה, לא עלינו כשלא בזמן, נביאה עניות. שנאמר, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתך. תראו, בא בנדרים לבחיית. אני הפסוק הזה מדבר על אלה שנזהרים להזכיר שם שמיים במקום. נזהרים ברכה שנצליחה. כמו שכותב הרמב"ם. המברך ברכה שאינה צריכה, עובר ולא תעשה, לא תישא את שם השם מברך על השם. זה מעניות. אז מי זה? כי זה גם חוץ מעניות, וגם נגעים. אחר כך מה יש לנו? הרבי עריות. אנשים לא זהירים מהעסק של המין השני. כשהשם ברא את האדם, הוא לא ברא אותם ביחד. ברא את האדם משום לבד, לבד. יותר מאוחר, ברא את האדם. למה לא ביחד? כדי שלא יהיו.
הקדוש ברוך הוא, ורק בקידוש והברכה. משארת הזמן שלנו, חוק לסיים, ביום אני מדבר. קידש אותם, כחזן המברך, שבע הברכות. מה קורה להרבה אנשים? מתמלמל עם השכל, ובגיל צעיר יותר, מתעסקים כל מיני צורות. מה שזה עושה, זה נקרא חטות נעורים. החטות נעורים, תפקידם לרדוף את האדם עד למותו, עד הקבר. מאוד מאוד קשה לתקן חטות נעורים. אדם שפעם אחת נחשב משזל, משוגג או מזיל, תעסק עם איזה אחת, כבר עם אפשרות חדש, שעד למותו זה לא עובר. רק עם הפקירה של אדם, אם נשאר בה תשובה, צריכים לעליו שנאמר, השבעתי, אם יכופר העוון הזה לכם, אתם מתוקים. אז סתם העוון זה כמובן החטאים. 100 פעמים, 200 פעמים, 500 פעמים, 100 פעמים. צד אחד, אומר לך יאוש, צד שני, צחק את האמת. אתה, נשמע, יש לך 4 מיליון שקל חוב, אתה לא מורה, זה יעבור, לא ירקי העוון, הבנק לא ככה, מענב. הלו, מה קורה איתך שם? צעק עליך במצעו אחר, אם היית גם שבת, עובדים היית גם שבת. והניח לך, ולגוף אותך את חומה. קח את הבית, את האוטו, את הבקרר, הכל ככה. וזה מה שהיית צריך לעשות לאנשים כאלה, אבל לשם האמן. להעלק להם את זה לייסורים. טעמים הייסורים שיש לו בית. אין שלום בעצמיים, כל שמצעקים באינטרנט, פלאפונים, ביפונים, פייסבוק, התכתבויות האלה. יש על זה מהירים קשים מאוד. אני בדרך הנינה מדבר בנושאים האלה, אבל בגלל שבעומר סיעתא דשמיא גדולה, לעקור את זה מהשורש, אז זה עומר כללי. אז שתבין לרבותיי מה זה נקרא עריות. לא מתעסקים איתם, לא מדברים אישה. כל אדם יש אישה שאיתה מותר לו, מדבר מה שצריך, מה שנהוג, וגם שם צריך זהירות, ואל תרבה שיחה עם האישה, ואשתו אמרו, קל וחומר ואשת חברו. וכאן אמרו, כל המרבה שיחה עם אישה, גורם רע, עצמם בוטה בדברי תורה בסופו השלום. זה הזהירות. אז כדי לאותת לאדם שעדיין לא יודעים שלא, עושים לו צרעת. עריות מביאים צרעת. או בראש, או בזקן, או בגבחת, או בחרחת. יש כל מיני כתובות. אם אדם פגם במחשבה, זה בא לו בגבחת. פה זה גבחת. גבחת הקדמי. קרחת זה אחורי. יש אנשים ששערה נקרא מקדימה, מפאת ראשו, נקרא גבעת. ויש כאלה מאחורה, הקרעת. כל זה בא, תקן את האדם, היה עושה יפה, זה בשר מלא. יש נשים שעושה יפה מלא, פתאום שירה, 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 כמו איזה עוף. זה בעיה, גם גברים, בשר יפה, פתאום דת על אדם, נגמר. חבל, מאוד מאוד חבל. גם מוריד את המורה של האנשים. ולכן, כשאדם היה מקבל נגעים, מה היה עושה? הולך לרופא עור, מה רופא עושה לו? עושה בזזת, עושה בטעם תחת לעור, תחת לעשייה. הוא צריך להסביר לו, אדוני, זה בגלל זה וזה. הכהן היה לו הרבה שכל וחוכמה של להסביר לאנשים למה הגיעו למצב הזה. ולכהנים היה הרבה שכל, בין טעמי ירוע כהנים, בין קודש לחול יוד יום, בין טמא לטהור. הכהן היה לא עושה את המשמע, שפתי כהן, שמעודה, תורה מקשו, כי מהלך השם צבאות הוא. כן רבותיי, אצלנו אומרים, אתה מדבר לא טוב, אתה חייב תיקון. אתה חייב. הבעיה בתיקון שמעקר לך קצת. אם אתה לא תחפש אותו,
עד שהוא יתברר מצוץ האחרון, אנו לא יתקפל. אדם שחתה, חתה לאשתו, רימה אותה, אתה אינה בהר, צריך לדעת. שיחייבו את זה לכל. הרבה אנשים יתגלו בסוף נוכלים, אבל מתחילים כבר ולקראתים לך משיח, להיות הרבה יותר לא טובים. כל מיני חכמים, שילמו את העם, הכל צריך. ביוב יכול לספוג עד כדי מצב מסוים. כשביוב מתמלא את מה שקורה אחר כך, ביוב צף. נכון, יש בעירייה משאיות, משאבות, זה אחר כך. אתה לא יכול להגיד לא, יש ביוב. זה נקרא פגיעה משומן. זה נקרא עסקה גרועה מאוד. אתה תסגור את הביוב לפני שהוא יצא. יש הרבה חכמים, מכירים, פה מסגרים בשעה אחרת, פה הוא עשה לתיקון, עשה לה בזה, תמשיך לתקן. אז שמה, צריך להציל אותך לביוב, אז נבדוק, להציל אותך או להציל אותך. אז זה העבר על מזלונים, לא כדאי פה בהם. בדבר הזה לא מתאים לאף אחד. אז זמרי בן סלו, היה, הגיל שלו פשטה עם השלו, רגיל מותי ה-50 היה. הייתה מתחכם, מיוחד היה. כמו של שמעון, חי 250 שנה, היה לו אלוקות. הוא חשב שיקח את זאתי כוסי בצור, גרשי הבת של בלג, וזה יביא את המשיח, הוא ייחודי, משיח. משיח, אבל לא יכול מהיר, כי זה היה להיות קורבן של אברהם. חייך הקודמים לחייה. ומשיח בסיפורים, אתה צריך להיזהר. מה היית נזכן? מה כתוב בפסוק הכ"ה? כל שבט העמיד מלך, העמיד נשיא. העמיד הבדים, שבט שמעון, לא מלך, לא נשיא, לא הבדים. כולם קיבלו ברכה ממשה רבנו. לא תשמע שברך את שמעון. מי שרוצה שברך את שמעון מגיע לו פרס נובל. לא ברך אותו. אין דבר כזה. שמעון הוא קיבל ברכה. מתחיל, כי אמר, זאת יהודה, שמע אשר הוא, ואמר, יהודה. אין שמעון. למה? יצא לכם מאז שקיבל לכם את הכל. אתה מבין? זה לא טוב שרבנים לצערנו נכנסים לעסקים האלה. זה צריך ללמוד לקח. בהתחלה זה נשמע טוב, נעשה שלום בית, נעשה זה, קצת ביהודה, בסוף זה נהיה אכזרי וזה חוזר, קוראים לזה בומרנג. על הפרצוף. בסוף נענשו ובנה וכל זה צער. כולם אומרים עליו, ארור שזה גידל, ארור שזה ילד. יש גם נשים טובות מאוד, שעשו שטויות. גם טובות, צנועות, אבל התנהגו לב. אם רצינו לתקן, אם לא קיבלו להם ברב מיוחד איך לתקן את מעשיהם, להשתלם בקטב של הבנות אחר כך. אחת אחת תצאנו לרחוב, והעוז והגר, בגדולות עולם. וגם, זה מה שקורה גם במחנה החרדי, פרוטקציות. בתקליות הטובות. ושוב הכל מתחיל בדבר אחד שנקרא קלות ראש. אמר רבי עקיבא, שחוק וקלות ראש מרגילים את האדם לאלו. יש לך ילדים, אל תשלח אותם לשוב מחנה מעורב. גברים. נכון, מהעקיבא הדתיים וזה, אמרתי לה, הצחוק הזה של בין בנים לבנות, יהיה לך ביוקר. כי הבת, תגיד לה שהבת שלי דתייה מאוד, היא לא משחקת בצער, כן. אני לא אשחקת בצער, שהיא בצער, גם בערים בעיהור, יקרה מה שיקרה. לא, שמים מרדה בגוברת. אתה גם מעדיד החיילים, אתה גם תגרום לחס ושלום להתקלקל, וגם חס ושלום לרצוח את העוברים מהעובד. ורצח של עוברים, אחר כך עולה גם בהריגה של אנשים האלה. דם תחת דם. זה הכלל אשר יתנון בעמיתו ונתת נפש תחת
נפש, עין תחת עין, שם תחת שם, יד תחת יד. מסביב בנות, אחרי חתונה, שלושה, ארבעה, חמישה בנות, ואין גם למה. כשנזכרים שבגיל צריך לעשות כמה כאלה, אז כל שבוע יכול קצת יותר להסביר להם את זה, אבל שיבינו את המחיר. הרב אמר, עוזבך את השם. אני בטוח ש-90% מהעם הם מעלים להיוולד מחדש, כדי להתחיל מסלול חדש, לפי השיעור שמיים. אבל מה לעשות? לא רב נחמור ככה, זה המצב שלנו, זה בגיל 60, בגיל 30, בגיל 90. כל אחד צריך לדעת שכל עוד שנר דולק, אפשר עוד נתקן. מי שיש לו בעיה, צריך לכתוב לחכם גדול, או לפגוש אותו, או לדבר איתו, או כלום. כמו שעושים את צד הלבי. כתבו לו אלפי מכתבים. פעם זה לקח חודש לענות, פעם לקח חודש וחצי, אבל תשובה הגיעה בסוף. כיוון שאם מגיעים כל יום אלף מכתבים, אז קשה מאוד להופיע מעט. צריך לענות כל יום מעט מכתבים. אז 100 כפול, נגיד 20 יום, זה 2,000 מכתבים בחודש. אבל אם מגיעים בחודש 8,000 מכתבים, כבר שנה הזאת. מחכים לחודש הבא. מה שדחוף עונים באותו יום, מה שדחוף, חכה קצת. אבל בתיקוני הנפש דחוף. היא המכתב שאישה צועקת ממר ליבה השטויות שעשתה או שאיש צועק כמה שטויות שהוא עשה הוא לא צריך לכתוב 200 גילות דו קצר, עוד פעם, עושה לו מה ללמוד ולהיזהר ואבא וזהו בתור הזה כותב הרמב״ם, התשובה היא כנגד הכל צריך לו קורבן, לא חטאת ולא עולה ולא שלמים ולא... גם לא מלכות, לא צריך מלכות שלב התשובה יש עזיבת החטא יש חרטה, יש בידוי, קבל הדעת. ארבעה שטרים. אדם פגם בתשובה שלו, מתקן. פגם ביות כבח, כן. עזיבת החט, תקן את היות. אחר כך חרטה, תקן את ההא. הבידוי, דבר. ההא, קבל הדעת. אבל שיעיד עליו, לדעת הערומות. למה? כי הייתי זה לתאום את התקירות, הוא יעיד עליך שעכשיו הוא קיבל את כל השטרים. כל ארבעת השלבים, השם השם תוקן. לכן תשובה זה תשוב ה. כשאתה עשית עבירה, ה. שהשכינה נפרדה ונשארה בלי כלום. נפרדה נצפה. אבל כשאתה עושה תשובה, אתה משיב את ה. במקום שלה. לכן החיים עושה תשובה. רק יש שני תשובה. יש תשובה שבאה מתוך הילה. לא אתה עושה תשובה עם הדיר, שאתם צחקים שלו, הם תעלולים. הקרעה שסכן על צווארו הגיעה לעצם, הוא צועק, צועק הציל, עושה פיליונות, עושה זה, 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 עד יעבור זה. היא גם תשובה, אתה שוב, כמו אילה, אבל לא ברמה של התשובה המקורית. התשובה המקורית שתעשה את זה מהאהבה. שכל שמתן לך, אתה צריך להקדיש את זה לפיקמך. תאכל קצת, תשתה קצת, ואת כל השאר, חתך בצדקה פרוק, ואביתך במחן ענאים. במקום לעשות את זה לעכברים, שום תעדוץ לך מזה, תחלק לבני תורה. ותחפש בני תורה שיודעים מה זה תורה. לא בני תורה שיש להם סיגריות יקרות, פלאפונים יקרים, מכוניות יקרות. תחפש בני תורה שאין מה לאכול. כדי שיהיה ערך לצדקה שלך. יש להם אדמו"רים שבלי הנאה, יש להם נרות לבנקים. גם אם לא תהיה הצעה בממשלה. התקציב, אם יפנו אליהם, זה באדיבות לב. יש להם כמה חדרים שיכולים לספק סחורה עד שהמדינה תהיה בת 100. עכשיו עוד 65, אבל כאילו יכול עוד יותר להאריך ימים בזכות מה שהם יצליחו לייצור, או כל עבודתו. איך לא כל זה מהציבור? זה חמו עליו חלומות, זה חמו עליו זה, זה ככה, זה ככה, בסוף יצבור לעשות. יצבור, הוא לא יודע מי עושה. עד שהוא פרק כונס, ויקע את הכל. לכן צריך איזה, לא לעשות כסף. מסוכן מאוד. מה שאספת, תפזר. פיזר, נתן לעליונים, צדקתו עומדת לה. אל תשאיר. יש לך כמה ילדים, נשים משהו בצד, יתר ביטחון, שרוצים לאחרים, אבל בגדול, תחשוב על עצמך. עכשיו, אתה לא תרצה להסדיר את הנפש שלך עם פתמים, עם בעיות. צריך
סוג של קהלת, והרוח תשוב אל האלוהים, השם מתנה. בגמרא שבת קוף ובד הסבירו מה זה השם מתנה. תנה לא כמו השם תנה לה. כל אחד שהשם אותנו ילדים, שהביא לאשתו בבית יולדות, איך יביא את התינוק שלו? אתו כזה קטן, שלא עדיין כמו שועיל, יפה, אני לא דומה, אני לא דומה, תגיד לו, המצח דומה לסבתא, דומה לאמא, האוזן דומה לסבא, צריכים את כולם, אמרתי, דומה לאמא שלו, אם שמותי בגר, עשה חלוקה, הכל דומה לי, יופי, ידעתי, ידעתי שדומה. את המצח תגיד לאמא, ואף זה לא, זה נזל, אז אתה לא ככה, כל המשניים. הייתה כל המעבים אותו, אצל האשכנזים, איזה יופי, תשמע איזה מהשמות. אבי זונדר, חוד בחקה, אבי פונטר, בחקה, עכשיו שאני בחקה, חקה, וזה חקה. רוצים שהמצוות יצא הרבה אנשים, אז חקה, חקו. דיינו אותו בחקו, חקה, תמכה, מכה עוד. זאת אומרת, אפילו מלצרים כבר מקבלים. אבל הם עושים את זה בשמחה, לא בתוך צהר. אומרים את זה. יש כאלה תלית, יש כאלה להחזיקו את התינוק, אני אשים תלית, צריך לעשות לו עוד כל הקווה לטובה. אחר כך מי עמוד מברכות, מי יישב, מי סנדק עומד, מי סנדק יושב, מי יחליט גם. יש כמה וכמה זיכוי הרבים. כל זה בגלל שהתינוק לא חתן, לא חתן. אז אוהבים אותו, מחכים כבוד לכולם, משרים. את האומנל, היד הזה גודל, גודל, גודל. לא תמיד, לא תמיד, יש לו מזל, גדול אצל אנשים טובים, מה נגיד? מה שאמת, אמת, בקים. הוא גדל אצל הורים עתירנים מדי, כל פתוח, עם אורך את השיר רוצה בבית, דין ואין דיין, נגמרו בגדים, נגמרו כיסור, מה חלוקים. הילדים כותבים, אבל ככה צריך להתנהג, בסוף גם הוא ככה מסכם, הוליד פריץ ושופך דמים. אבל מה יעשה אותו ילד שהוא זוכר איך הוא נולד? מזכירים לו איך הוא נולד. יום המוות מיום היוולדו. זוכרים את יום המוות מתואם ליום הלידה. אתה צריך להתאים את עצמך ליום הלידה. אז מי שדאג לתקן משפטו עכשיו, הבא לתאר מסייעים אותו. הסיוע שמקבלים זה תלוי בכמה אתה רוצה לתקן. התשובה לא דוחק את האדם, התשובה היא בחירה רבותיי. אבל כשאתה לא בוחר נכון, אתה יכול לסבול אחר כך, חבל. ולכן יש מידתו של השם, ערך אפיים. לא כתוב ערך אף, הרי יש לנו שתי אוזניים, אין לנו שתי אפים, יש לנו אף אחד. אז מה זה ערך אפיים? גם לצדיקים וגם לאלה שאינם צדיקים. אז משל למשלת הקדוש ברוך הוא, מי ישנם הצדיקים, דינה, אבל אני לא שני מה אכפת לך. כל יהודי, כל אף, על פי שחטא, ישראל הוא איש חטא, עוד איש יהודי. איש חטא לשם, תדע לך שיש הרבה נשים, הן לא דתיות. וביום שזה קורה להם, הן נהפכות להיות מרות נפש, מעקות מדי שמקח אותם מהעולם. זה מה שהם רוצים. הרבה הרבה נשים בעם ישראל לא מסוגלות להיות עם חטא שעשו. זה דברים שחזרו, אני לא אמרתי לכם. החרטה וההיסטוריה בצפון אומר בצורך הכהן, זה 90% מהכפר הפעמות. לכן אולי המשות, הרבה נשים עשו לא נהנשו למה? כי החרטה והכאב שגרם להם זה היה מוות. ישנים בכי יקיים, בכי הכל עם בכי. כיוון שבידות את העומק ההד, ולא צוחקת לאף אחד, אז רק עם סיכונים. במילים יותר פשוט, לא סוחקת על אף אחד, לא מכירים אף אחד. בקושי את הבעל, קרצה מאוד, לא רוצים לקראת את זה, מה אומר, לסת על הבעל, החרטה היא קשה להכל. אז כתוב כמו, כל ימי החרטה. החרטה עצמה היא 90% מהתיקון של הבן אדם. זה כאב, זה כאב עצום. ותראה, פתאום אנשים נסגרו, עם כמויות, ניצוץ כמוי, למה אתה חושב שזה קורה להם? הם נחתו לשם, ויבינו למה זה קרה להם.
ואז הן נזהרות שבעתיים, לא לפטפט, לא תגיע איזה פינה בחתונה, חדשה לפינה שלה, אותה סיבה פחד. למה? פחדים. מי ששחור נחש, פחד גם מהחבל. מי שנחמד ברותים, נזהר גם בפושרים. וזה הזכות שנפלים עליהם. כי יש כאלו דעת לפעמים, אתה חושב, יש לצנות, יש כל מיני קשרי עבודה אסורים. ולכן בא אומר לך, שהלשון הרע והשקר שבועד שם והעריות משדרים אותו כוח. הוא גם שפיכו דמים. ברגע שנפסקין החוטל השם, הוא גורם לבנם ויחו נשים, הוא שפיך דמים של בנם. אם אין לך לשלם, למה ישכח משכבך תחתך וחיבל את מעשי ידיך? וגמרה שואלת בן דרים, מי זה מעשי ידיך? זה בנם של בנם. מה שהבנים סובלים, זה בגלל אבון אבות. אבון אבות הבנים, השלשים והרבים, החובדות הבנים. לא הספיקו הבנים כי היה חובדות שלשים, לא הספיק רבים. תראה כמה צריכים לסבול בך אנשים בישהו שעשית. לכן, כשאתה בא לשיעורי תורה, מה שבטוח, אתה מקבל כיוון. מה כיוון? קודם כל, מסבירים לך שלא הלכת בדרך נכונה. אז תעשו שם. לא יוסיף עוד. בית, השיעור תורה מסביר לך שאתה לא אבוד. על פי דין תורה אתה אבוד, בתוך אותי ומת. אבל מכיוון שהתורה עץ חיים, גדולה התורה שנותנת חיים בעולם, עושה בעולם הזה בעולם הבא, שנאמר, כי חיים הם מוצאים, וכל בשרו מרפא, אתה מתחיל לחייך. למה? אני עכשיו כל פעם אומר לשיעור. אני אומר לשיעור, אני אשמע, אני אכניס כל כמה נקודות, אני אסכם לי, אני אעבוד על זה לאט לאט. הקדוש ברוך הוא אצלו, איך זה עובד? מחשבה טובה, מזיזה המון בניינים. הרבה בניינים יכולים להיות מחשבה שיורי. המון שטויות שהוא עשה, על ידי מחשבה זקה, יכול לכתוב אותה. תקח לדוגמה את הזוהר, פרשת קורח. כשקורח נגזר עליו מסכן האסון הזה, שתיפתח אדמה ותבלע אותו וזה, היו שם שלושה ילדים. כן? היה שם אסיר, קנה ואביעזר. שלושה ילדים של קורח, שלושה בנים היו. איך שראו אותה, צונמי הראשון הגיע, בום, ככה זעקה. אמרו לאחד השני, הוא הולך לקרוא משהו לא טוב. הם ראו את המוות, נפתח להם תחת הרגליים. אמרו, תהו, מאות קילומטרים. אמרו, בוא נצעק חתן ראשי. לא צעקו חתן, הוא פרח, ירדו עד השם. זה הרבה זמן נסיעה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא קרא למלאך, תחכה למטה, תחכו ותלך שם לעקוב אותם, ותעשה להם מזרום כזה, רמפה כזאת, ותדאג שאף אחד מהשלישה הזו לא ייפול, ותעזיר אותם בחזרה לאדמה. אז אמר השיפוט, תראו שם בקורח, הוא אומר, קורח לא מתו, קשה להשיח לא מתו. כתוב, כל השם בקורח. ולצרה שהיא תנה משמד הרב, למדו בבית מדרשו של רב, התבצר להם מקום בגיהנה ועלו משם. ועליהם אמרה חנה, אדוני ממית ומחיה, מוריד שעון ויעד. נראית, איזה יופי. הם ירדו, קיבלו את זה צעות, עלו בחזרה, עשו תשובה, ועזרו לחבר את ספר התהילים. יש מעל 20 מזמורים בתהילים שמוזכר בהם בתקורה. המצא הרגיתי, חלקו עולם בשמאל, משכיל האסף, האזין העמי, תורתי. מה ידעו אותו לאסף בשמאל? מה זה יחסף, אסף, אבי אסף, מה זה? בני קורא, הם ראו את הגן. והבינו, הם אמרו שם. עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו, גם ברכות יעתיהו מורי. וזה עמק הבכה. הם ראו את הגן, איך הוא עובד. היו שם כמה דקות, צילמו את השטח, ראו כמה סכנה יש שם. ודמעות כמו מעיין, בטח. מעיין השיתו, דמעות כמו מעיינות. אמר שבחופו בוכים שם. ועד כשעלו, הבינו מה זה תשובה.
בראש השנה, תיקן רבנו אריזה, לפני תקיעת שובה, לומר, למנצח לבני כל המזמון, כל העמים, תקורחב, לא בקורח. כי הם ירדו לשבעה ברגל. אז אמרו אותו שבעה פעמים, כדי שגם חס וחלילה, מה שאומר את זה בזהות יתר, ויש מי מהקהל, שעשה כל כך הרבה רע על הקדוש ברוך הוא. הוא חייב כמה סוגים של גיהנם, אז כל פעם שהוא בפרק אחד, מעלים אותו מאותו המטור. כתוב שתיקן עלי זה לא רואו שבע פעמים. יש כדר האנשים שמשמור אותם, לא יודע למה עושים את זה. תורה ציבור, די פעם אחת. הביאו את זה חומרים, זה חומרים, אנחנו לא אומרים. תגיד לי, מה אתה עושה דיאטה? אתה תתפלל למה שכתוב בסידור. תגיד, תודה לשם, שלא צריך לך איזה ברזל בראש. אתה מוריד מה התיקון של האריזה, אני אשמח. אתה תגיד פיוטים, תגיד לשמי הוד, תגיד תפילות. אני אוכל יותר מאוחר מה אחד שיוצא לה להיות לאכול מה. אתה צריך לדעת שדנים עליו במשפחתו. לא צחוק, דנים עליו, כן, כן, דנים אותו טוב. מלרעב, מלסובע, שאנשים שמסכנים, לא נפתח להם בדלת של הפרנסה. כי העוון שעשו, הוא צריך שבע שנים, אין אוכל. אתה תמכור את החליחים, בסיכון השני יפתר לך, שמעשה הכל שלהם. תמכור נרות, תמכור תשקע השמש. שעשה ייצוב כאלה שאין לו לך פרנסה. עם כל החול ים, יש לי איזה קבלנים, לא יבנו אותו שלו, הייתי יודע מה שאתה לא תראה. יעני, מה שלא תעשה, השם יזכור לך. כי אתה חייב לשלם את החוב שחבת על השם. כל שחבתי בשמיעתו, חבתי בנזכו. מה זה חבתי בשמיעתו? אני חייב לשמור, לא שמרתי, חייב בנזק. שם זה נאמר גם בדינים אחרים, של הבעבות. אבל זה גם נוגע לצד הרוחני, תבין. כמו שמוזר בחסידות, שניים אוחזים בטלית. זה אומר, נמצאתיה. זה אומר, נמצאתיה. זה אומר, כולה שלי, זה אומר, כולה שלי. זה היא שווה, זה היא שווה. יחלוקו. מה זה הטלית הזאת? הטלית זה הנשמה. האדם יש לו נשמה לבנה, יונה. כל לבן, כל בוהק, כל טהור. אבל איך שהוא נולד, שניים אוחזים בטלית. יצירתו אומר, זה כולה שלימה. תשמע רק לי, אז תשמע להו. צהרן, תשמע רק לי, עזור דתיים האלה, כל הזמן, אסור, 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 אסור. מה אסור, כל הזמן, אסור, אסור, מה אתה בית האסורים? אז אני נלחם בו, מה אתה חושב? שמיעת העם לא חשוב. ישאר לך, אסור, אסור, חשיב שם, אני רק מפעל מה שמעשה. אבל זה ממון שחבר, תשמע, כמה יש לו, נימד, כמה יש לו, פתעתנו. עובדים באולם, הולכים מזלגות, הולכים למלון, הולכים מגבות, כבר הגבד. אתה חושב שהעין לא רואה, מעשה, הכל גזל שמגיע הביתה, יש עוד שנה של ישראל, שחוסר פרנסה. גזל אחד תוקע מאה פרנסות. מעט טעמים פרנסה נתקעים בגלל שטות, שאיזה מגבת, שאיזה סדין, שאיזה מזלג, שאיזה קו, עזוב. אדם עובד, קונה כלים מהעבודה, קונה מברגים, מה אתה עושה עם זה? זה קטן עליך, מה זה דבר הזה? אתה תקנה בחנות, כמול את המברג. אבל אנשים יכולים לקחת, יכולים לגנוב, וזה לא טוב. ועלי חמאס אשר מחפה. לא, אבל גזרות בסוף. ערבה גזולה כמעט. זה מכל המשנאות האקטואליות, הנה בגזל. אמר רבי יוסי, מה יפסיד על המים? הנה אמונה אחת שבוע אליהו. מצאו פתרונות, תחנך אותנו שגזל לא תקום. צריך לבנות מהבית את כל המקטרגים האלה. אישה צריכה שמחות, תלבו שמחות. איזה רוח חשוב בבית, איזה ברית, איזה מסיבה לבת שלה, משהו. אז הכלים שברשותם לא הספיקו לה. ישנה שכנות טובות,
נשים רחמניות. יש לך סיר שמונה, כן. יש לך עשר, יש לך... כן, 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 כל דבר. עובר שבוע, שבועיים, איפה הגילים שלי? מה אגיד לך, מתו? לא מצאתי אותם. אתה יודע, מה זה דומה? לאחד שבא עבר דירה. אז כן, שכח, לא מצאתי. ולגנת בבית, אין לו מצאתי. הלך לשכן, וברוך השם, תלווי לי את המצאתי. לא, כך, לא מבין, אנחנו יהודים טובים. למחרת, יחזיר לו מצאתי גדול, ועוד מחצי קטן, שם עושים ככה, על הספות, על השתיים. אבל מה, זה אומר, זה מצאתי שלך מבורך. הוליד לך, מטאטא קטן. אז זה שלך, אתה בא לקרן, אתה בא לדירות. בסדר. שמח. זה גם שם, גביה בשישי, אין לו גביה. יש לך איזה גביה להראות לי? כן, בטח. החשב, עוד מכן, זה יוליד לו. גביה משובה, אבנים טובות, מרגליות. איפה? אבל בראשון, שני, שלישי, רביעי. גם היה לא חזר, במקרה עד שבת שעה עברה, ואתה בא, כלום, לא עזר שום הערה. הגם היה לא חזר. אדוני, אתה יודע מה עם הגביה שלי? הגביה שלך מת. איך מת? הוא אף פעם לא יחי. לא, אמנה לי דברתי הקטן, סימן שהאמנת לי במוליד. אז כמו שהאמנת לי בלידה, תראי גם בפטירה. יש כמה אנשים, אתה מלווה להם דברים, מהלב שלך טוב, זה לא חוזר לך פשוט. אז מגיע הפסוק, אתה נועל דלת בפני לובים. אתה פעם אחרת תגרום שהאיש הזה יותר לא רוצה לעלות לאברהם. סידרו אותו, עשקו אותו. אדם זוכר טוב את הנשכחות האלה, זה כואב לו. אז זה נקרא חמאס אשר מחפה. כשאתה בא לבית כנסת, יש מצלמה בכניסה, לא של הבית כנסת, של השם. בתוך המזוזה יש שם מצלמה קטנה מסתובבת, היא גדולה פחות מגרגש של רימון. ואז היא מצלמת את הידיים שלך, כשאתה שם את היד שלך, ביד הזאת יש גזר. כל מה שהתפלל, תו הפרה, דברי שטות. שום מילה לא מגיעה לשמיים. אישה בעד לקנרות שבת, עושה ככה בעד העולם פתחת ידיים כדי לבדוקים יש לה גזר. מקשים פרנסה, פותח את הדרך על פתחת ידיים, לבדוק. אם יש לך גזר, אתה סתם פולך. אם אין לך גזר, השם יפתח לך את הוצרות. יפתח השם לך את הוצרו, הטוב, את השמיים. אז אתה רואה שעבור גזר נראה קל על אנשים גודלים. כלים השם תחנת דלק, כן, קורא אצלך דוגמה, דלק 200 שקל, עצם לך 120 שקל, ואתה אין לך מה לבדוק, אתה אומר מה איזה פגישה. אבל הוא בינתיים, חסר פה בצד, כמה ליטרים, תיק, פני הזמן, הוריד לך את זה, סעבוני, לקחת 200 שקל. אבל יום אחד, כשהיפתה לעולם, אדוני, אתה מחזיק אצלך 80 אלף ליטר שאנשים שילמו עליהם, לא סוכה סחורה שלהם. תוכל להסביר לנו פה אותו אותו, מהו בדיוק המקרה שקרה, איזה ליגוף הדעות. ואז צריך לספר, כן, נכון, היה שם לזה, זה ככה זה מתקן, זה פטנט, סגולה. יש אנשים לא משלמים חשמל 10 שנים, יש להם פטנטים, עושים את המחוב, והוא הבודק, הוא לא אותו מתחם, בודק, אמרנו, גם לא זיכרו מהחודש הבא. אחר כך הסתבר שהרבה שנים הוא לא שילמו חשמל. הרבה שעון נהנה מהחשמל כזה, זה גזר. אתה מבין, עסוק. יש כבר בני אוטובוס, ארבעה ילדים בלענה, אחד חכם, אחד דם, אחד שדע לשאול, והוא אומר לו בלענה, תראה, זה בין 6 חודשים. אין, הולך. זה בין 3. אז כן, נגלו, צריכו לבכות, אבל הוא אומר, בסדר, מה עוד? אז אתה בן כמה? ואני, כשהוא חבר עשרים. אז הוא מולדין מהגיל שלהם, אבא, תוסיף לו חיים יותר טוב. אני אמשך בן 6, תוסיף לו עוד, תגיד בן 8.
תוסיף לו חיים, מה אתה מוריד לו לחבר? נראית השם, תוסיף לי, תלך אותו. מה יקרה לך, נראות 100 שקל, יותר עליה, לא תשים אותה. מה שם לא חדשקל, כי אתה גוזר, מה? זה התאגיד של היגד, התחליף של אוטובוס. מה אתה צריך לגזור אותו? זה עבר ביקורי של המדינה, זה עבר פשוט המס, זה נבדק בתחבורה, זה המחיר. יש הרבה תחשיבים, למה הכרטיס זה 30 שקל, למה 35 שקל, למה 2 שקל, יש תחשיבים. אתה לא רוצה, תלך ברגל, אני משום מה, אין לך כל ניסה באוטובוס. אבל כשאתה עולה לאוטובוס, תגיד לי, הילד הזה נולד בשנת 79, נגיד שלא. לא, כמה צריך, הנה כך. כל המשחקים האלה להרוויה קטנים. הכיתור שהם גורמים והמניעות שווים את כל הנזק הזה אחר. אבל הם בסופרים, כמעגלות לבית. משאירים אותם, מתאים להם מדווח, זה עוזר למשקלים, נגיד, כמה מעגל, כמה 200 שקל, לא תקנה אותנו. הם הרבה סופרים, תקראו את העבודה ב-500 עגלות. שמה מגיע לגבוה, אומרת להם. כל אחד שלח את הילדים שלו, גוזר עצים, גוזר זה, גם הרבה קבלנים מספרים שיש תקופות שהעצים נגמרים להם. עכשיו למה זה מצווה? כאילו, מה מצווה? שום מצווה. לא צריך כלום. לא כדאי לנו לשים את היד בממון שאינו כשר. כמו שאנחנו מקפידים לאכול אוכל כשר, צריכים להקפיד על ממון כשר. זה הכלל. ממון כשר, המשמעות שלו, שיש כשרות האוכל, כשרות המאכל. כסף כשר, גם כן, קונים בו דברים כשרים. לכן, דבר החמישי שלא עלינו, השישי, שיש יצרה, זה הגזל. מעלה גסות רוח, גאווה, יש אנשים ענוותנים, מאוד, עם ישראל בתירוע, עם הנבות. אבל יש כמה יהירים, יהירות, פתאום דוחים לך אנשים הצילה, בני תורה, רבן הרב עובדיה, אתם חכם, ורוצים אותך, לך. באים אנשים, הסתובבות התורה, יהדות התורה, מה שתגיד עליהם, הם ירדו בו את כל התורה, הכל מגיע להם של כוח. זה נחלתו של חזון איש, כל מה שהוא מסר נפש. ותחברנו ש"ס, אנחנו ראינו בית יעקב, הם יזדו את זה. ליוו את המדינה מאז קומה, 60-70 שנה. ועזו, ועזו, ועזו כל הזמן. פתאום קמו שני צעירים, אמרו, אתם נוסעים בעול, אתם מה בעול, כל העול מהעול. זרקו אותם החוצה, כמו ערבים. אתה חושב שזה טוב, זה לא טוב. מי שנוגע בקודם של ישראל, זה נקרא יהירות, גסות רוח. העונש הזה צעד, פתאום התבטא עליהם כל מיני רפס בפנים, בתוך הפה, בתוך המקומות המסתרים. ואני יודע מה זה בנהם. יש. בשיעור שלנו לא בגלל שניגשים לקחת תפקיד של מישהו אחר. אדם שנותן עיניו מה שלא שייך לו, אז הוא לוקה בצרעת. תמיד צריך מזה לא לקחת. בפרט אם עומד החסדי גדולי ישראל, תוריד את הראש ותפקיד עליך. כולנו צריכים את הרבנים. כשנולד ילד, מי עושה לו ברית? מאבד צרעת. ואם הוא היה יותר מתחכם, לא חברי כנסת עושים לו ברית. לא הבית הזה, לא הבית השני, לא הבית השלישי. הבית נצר חורבן, אתם יודעים, הבית הראשון היה חורבן, בית שני גם הבית. לכן, צריך זה, אז הוא אומר, צריכים את הרב כשרת קטן. כי הבר מצווה, מי הכין עוד ראשי יפה? מאמר יפה, פלפול יפה, מי הכין את זה? החכים אין להם זמן, עסוקים בחכות, מה לעשות? אז זה בא רב. אז המלך יביא, אם נפטר, שמודעות,
דרב, זה חולה עובדה, מה קרה פלו, נסכן תמיד חפות. אמנם היה עושה בשבת, אבל לא עושה צדקה, היה זה, אמנם היה קולה, אבל גם עושה בתורה. תגיד כמה דברי תורה להגיד מישהו. אז אתה בא, אתה מזמין את הרבנים על הסוף, מה שלא תגיד. אז צריכים אותם מרגע הלידה עד יום ה... אז כשצריכים אותם, כשלא צריכים אותם, אז רוצים אותם. זה נקרא הצרעת. לכן, כשחז ושלום אדם מזלזל בקודם של צדיקים, צריך להתברך תפילה שלא יהיה חולה. למה? אם יהיה חולה, אין מי שיתפלל עליו. שנאמר, והיו מלעילים במערכי אלוקים ובוזים דבריו. כתוב בגמרא שבת, מה הם בוזים דבריו? בוזים בלמדי דבריו. אז כתוב שם אליהם הרבה, מה אליהם הרבה? שלכל חול יש דברה טובה, חוץ מחלה שנקראת פגיעה בתלמידי החכמים, ששם אין תרופה למכה. מי שפגע בחכם, כדאי שיתארגן יפה, הוא עורך דין, אנשים שמבין בכסף, בזהב, מרגליות, ויסביר להם שהחליטו כלענה, הוא רוצה לדבור כאן. בתוך זמן קצר יגיע בשורה טובה, שבעבר לעולם שכולו טוב ושכולו ארוך. קוראים לזה יחידובת. חבל שזה קורה, אבל זה קורה. זכיתי לעמוד בכמה וכמה הספדים של אנשים שפגעו בצדיקים. לא אומר שמות, לא אומר אנשים, לא אומר כתובות. אבל זה דרך עם המדינה. קשה לדבר משהו טוב עלינו, קשה לדבר, אתה מתאמץ להגיד מילה טובה. צריכים לחשוב, את שלך לא אומר פשוט. כי הרי פגיעה בתלמידי חכמים, אין הרבה מה לעשות. מדבר העם באלוהים ומשה, וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וינשכו בעם, ויפול עם רב ישראל. ואומר העם משה, נצעק אל השם, מה אתה לא צועק אל השם? נגיד להם, כי לא אתם אותי, מה אני יכול לברך אתכם? ויצעק משה אל השם, השם תפסיק, תפסיק, בבקשה, בבקשה. ואומר השם, עשה לך שרף, ושים אותו ענץ, והיה כל נשוב וראה אותו וחי. והיה משה נחש נחושת, וישם אותו ענץ, והיה כל אותו וחי. והיית איזה יופי. קיללו אותו, ביזו אותו, צועקים לו, למה? איפה אבת ישראל? איפה אבת חינן? למה ככה? למה השינה הזאת? שאת אשמחה למה שנאה הזאת. היית בעגל צעק מן השם, היית במן צעק, היית בעמלק צעק מן השם. פתאום אתה פנת הפשח, וזה ביוב. נגמר האמונה, נגמר הקדושה, נגמר הרבנים. תמוד מזה. וזה סוד ההצלחה בקדושת הלשון. לא להעליב מלאכי השם. נכון, החיילים עושים עבודת קודש, הצבא עשה עבודה יפה, שומר בכל יכולת מה שיכול לשמוע. הם עושים חלק בעולם. את העול האמיתי של ארץ ישראל נושא בעיקר עולם התורה. למה? כי עם ישראל בעיקרונו לא צריך צבא. למה? כי שם צריך הכל, כל יעקב, וידיים מדי עשר, כשקולו של יעקב נשמע באחד הישיבות, תלמודי תורה, במכינות, ישיבות, אין עשר יכול לעשות שום דבר. חרבם תבוא בליבם, וקשתם תשבר. אבל כשהעם ישראל בורא כל תורה, אז מיד חס וחלילה לא תהיה לידיים מדי עשר. אז מי עושה בעול? אלה שלא שני בלילות, אלה שקמים בארבע ושניים בלילה, כמה יש בשעה שם וחצי. אלה אנשים שמעבדים את העולם, אלה משמעתם, איך אומרים העולם? צהל, צהלה כמותו. אוכל בכל מקום, יש בעיה מסוגרת שאתה לא אוכל.
הרבה רבנים, פרוסה פה, פרוסה שם, זהו, אין לך מה להתקרב. וצרו מים לארץ, אבל מאמינים את העולם. שיר המעלות, שנברכו את השם, עומדים בבית השם בלילות. מי עומד השם בלילות? כמה תלמידי חכמים, לילות שלמים. בעיקר מרש"י, איזה פסיעות. נגיד אז לכתוב כל הלילה, לכתוב. חידושים ראשונים ואחרונים, פסקי החלטות. כל מה שהדור צריך, קצות בבית, קצות נטויות בשבת, ביום טוב, בתעניות. אין חלקה בתורה שמרן שיהיה וכתוב עליה כמה וכמה וכמה ספרים. נכון, יש אנשים בגיל 44, מרן 94, איך זה 50 שנה הפרש? גם בידע, גם בקדושה, גם בחוכמה, אבל גם הסגולות. יש מצב שגדולים מדברים, קטנים שותקים. אבל מה לעשות, שפעמים מידיעות קורץ בראש. היה לבן ובתואר, אומר השיבה דרך ארץ. בתואר זקן, ולבן צעיר ויענו ובתואר, אז הידיעות קורץ בראש, אין תקנה. מרדכי חכם, המון טיפש. והיה ממוחד, הוא במדפון. כולם שותקים, נעשה לי לשמה ולדבר, תשתוק, יש כל סנהדרין, איזה שהם בורחים, לא נעים שתמשתיים. וחוכמה להרוג אותה, מחר יקום זה מהשחרור שלו. אז תשתוק, מה אתה לא לשתוק? אף אחד לא מוכן. חס וחלילה, אשתו של אדם, אפילו שאתה עושה לו בעיות, הוא מיד נזכר ברגעים הטובים, אלא עושה אחת לאט. זה המציאות. היחידי שפתח עליה את הפה זה היה אמן. חשב שעשה משהו טוב, לא עבר כמה זמן תראו אותו. מידה כנגד מידה. אתה רואה, חכם שותק. יש כאלה אידיוטות, קופצים, קופצים, רעיונות, שנות הסכם בשביל עשרות שנים פה אנחנו גרים. מה היה פה מגוליו, לוי אשכול, פה שגיר, היה פה, כולם היו. אבא, אדם, נגע במשיחה. היה לעשות עוזגו, זהו. יש מקום לצבא, יש מקום למשטרה, יש מקום למחבש, ויש מקום לבני תורה. כל אחד צריך לעשות את העבודה שלו נכון. זה נקרא זהירות בלשון. לא לשלוח את הפה התלמידי החכמים, כי כתוב, אל תיגעו במשיחי, ובנביאי יתרעו. אל תיגעו במשיחי, אלו תינוקות של בית רבן, שכל אחד חשוב, כהן גדול, משוח. ונביאי יתרעו, אלו תלמידי החכמים שעזבו את כל מחמדי העולם הזה, ועוסקים בתורה, בדוחה, יומם ולילה. משפחות בנה, 12 ילדים, 13 ילדים, ומתפרנסים אותם בדוחק, בכאב, כדי לא לעזור לספסל התורה. תבין? אז כאלה אנשים אשרו בצערם, בדוחקם, והוא דואג להם. בגאולה שתהיה עוד כמה זמן, כולם יצטרכו לרדוף אחרי בן תורה. כי מי שלא לו איזה בן תורה ששומר עליו, הוא יחסו לכל פגע. אבל אז לעזור לממדים, לממדים, כמו לעזור לזה. ולא תהיה מלחמה של ממדים, זה תהיה מלחמה של אבני רקיע. הגוג ומגוג יהיה בנוי אחרת. תראו, ביחסי למתת, משפטי, טוב, בדבר, ודם, הוא אבני מגביש. זה אבנים בגודל בית. מותר, יודעים, שאני לא רואה, לא תהיה, לא הטילים האלה חדשים, יש כיפורות כל מיני, לא יהיה דברים האלה, שום דבר. התותחים של עכשיו יקמו קש לעומת האבנים שירדו מהשם, שנאמר כי קש נחשב תותח. יהיה הכל אחרת. דברים שאני לא יכול לתאר פה, כל מיני מדבגרים שישבו פה, אבל ודאי וודאי שאם היה אדם יודע על מה אנחנו מדברים, אין מזמן, אני חושב אחרת. וכמו שכתוב בגמרא הסנהדרין, שאלו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? הוא לא דיבר הרבה, ממש שתי משפטים. יעסוק בתורה, ובגמילות חסדים, תורה מצילת ראש המשפחה, ובגמילות חסדים מצילת הילדים. זה כל העניין. זה מציל את זה, זה מציל את זה. לא חושב, יש דבר מסער, בין השימוסים האלה,
באנשים, אני מאתגר על ישיבות, בבית תורה, במקומות שאני מבקש. אבל מי שמכיר את האמת, צריך לדעת את הפסוק הזה בין אור בעד אור, וכל אשר לאיש ייתן בעד השם. אתה יודע, כשאדם עובר השתלת כליות במיליון שקל, הוא לא שואל טוב, אבל יש לו רק 100,000 שקל. אבל כמו שמעתי, קושי אין לי תירוץ. אני מנתח רק מיליון שקל, אתה מסכים? בבקשה. תבוא להודו, יש שם הרבה פרות, מחוק הפרתך, אז לך השתלה ותתפרס לי הצגילה. אבל לא עושה את זה, מוכר בית, מוכר אוטו, נשארים אופניים. כדאי להשאיר לך מקום. יהיה לך בית, יהיה לך עבודה, יהיה לך מפעל, יישאר חיים. ויש הרבה אנשים חיים בלי למכור כלום, ראית איזה יופי. זה נקרא אור בעדו, וכל אשר האיש ייתן בעדו שלו, שרוצים להיות. אדם אומר כל פעם, מה בצע בדמי, בירתי שחת, מה נעשה שם? היותך אבל, להגיד עמיתך, אני מדבר אחרי המת, אני מדבר אחרי עבד. מה זה, מה עוזר המת הזה? לא, מסכן, יושב שם עצוב, דוקה לו את האוכל, השנייה, ראשה, וילדים לא כלום, בודד. אני נשארתי לבדי, לבד. אפילו המשפחה לא מוכן להיכנס לו לפי. אפילו אין מקום, ובטחים לא רוצים, מה צריכים להיות. כל הכאב, עצמא דברי, זה הגיע זמנך. לכן, שיש להם אוזניים קשורות, אפילו קטנות, לא צריך שרות מדי, יכולים להבין למה אנחנו מוזרים בשמירת הלשון. כי המפתח של החיים זה הפה. מי האיש החפץ חיים, מה צריך לעשות? לצור לשמך מרע. תמיד תיזהר. תמיד תיזהר. איפה שרק לא תהיה, בהם תיזהר. אחר כך מה ממש לי, צרות עין. מה זה צרות עין? קינה. הקינה מאיפה בא? מחר בערב תהיה לולה של הרב החסיד אמר הוא. תלמידו של הארי, מלא אמר הוא, והיה להם טיפת קבלה בדבר הזה. כל העבודה נפלאה של שער הכוונות, של השערים, האוצות, הכל במשם, בבאר הזאת. אז הוא אמר כך, אמר הוא. אומר שיש עמוד גדול גדול שנקרא כפירה. עכשיו שם ישמע מה הדבר הזה, אסור לכל בשם. הוא אומר, הכפירה היא תוצאה. היא התוצאה. מי מוליד את הכפירה? הקינה, הצרותיים. לכן תבדוק, ירומם בן לבד, אתה חכם. איך כתוב בגמרא? כל חכמי ישראל היו טובים לפניו, כמו עשב שדה. מה זה עשב? לוחים עליו אנשים. חכמי עשב לוחים עליהם, אבל באופן יחסי איתו, כזו תורה נפלאה, שאף אחד לא יתווכח איתו. בסוף, איפה הגיע המסכן? לדרגה שפלה. על חטות ירומם בדבד, אשר חטא, והתנא מונה אותו. שלושה שאין להם חלק זה, ירומם בן לבד. למה? כתוב בחז"ל שבימיו הייתה מלכות יהודה. מי היה מלך בתקופה ההיא? רחבעם. רחבעם הזה צדיק, היה בנו של שלמה, נכדו של דוד, נין של ישי. נין ישי בית הבעמים. יש הלכה ברמב"ם שבא מכמה גמרות, רבי יומא, כמות אחרים. שאין ישיבה בעזרה, אלא למלכי בית דוד. אתם יושבים, אני הכל שבע שנים בשביתה. במוצאי השביתה, בחג הסוכות, כל עם ישראל מגיעים. הקל אליי את האנשים, האנשים, והדם. בבוא כל ישראל, אבל מיליונים גם. כיסוי, אף אחד לא נשאר בבית שלי. גם אלה שבארץ, אלה שבחו. כיסוד הגיעו לכאן.
אגב, זה מאמר דוגר, אחד הניסים שחוד נקרא בפרקי אבות, לא אמר אדם צבי המקום שאני, כי אני צריך כן לומר מה. מחילה בכותכם, אשדוד מחילה שנה חצי מיליון איש. אתה יכול לשים עוד חצי מיליון, אבל לא 20 מיליון. אתה תושב כבישים, אתה עושים אותם על גגות. ירושלים, אדוני, החילה אז מעל 20 מיליון איש. היום יש בו מיליון אנשים בקושי זזים. איך יכנסו 20 מיליון? כולם צריכים להגיע להר הבית, לא אפשר לעמוד שם ברחוב. אתה צריך לבוא עד הכותל. איך היה מקום שם ברחבה הזאת? נס, נס, נס גדול. ואז בא המנדן, לא רק שאלים, גם שאלים, איך הוא יושב במו, כיפות, שאין רגליים פה, לא שלא שם. מקום של הרבה אנשים, יש כאן אנשים בנהרה, אנשים יש פה נעבים. זאת אומרת, בכל זאת, לא אמר אדם, הייתה ברכה. ואז יש שם מלך. למלך קוראים, מלך ישראל, שובה דווקא מזרע דוד. אין שיבה בחזרה למעלה, בתיבה, במה שעושים לו, רק למלכי בן דוד. אבל כמין היה בו מלך מעם ישראל, המלך אחר, שהוא לא משרת דוד, אסור שיעמוד שם. בסדר. כולם עומדים ביושב, איזה במה גדולה, כמובן בסודה, פרק שיש שם סוגיה שלמה. הוא יושב שם, המלך, יש לו פרשיות, קורא פרשת המלך, פרשת שמע, קרות וברכות, תוכחה, שמע ישראל, הם שם קוראים. הוא קורא בקוראן, כולם מקשיבים לו, הוא יודע לקרוא טוב, לא ככה, כל מקף. כל גאיה, כל דרגל גדול, הכל בזמן. בסדר. רובן, מסכן, היה יותר גסות הרובן. אומר בלב, תגיד לי, איזה ילד הזה נחלש. מה יודע זה רחבה? יעמוד בו לנראה אותו. חושב משפט, מבין העזר, מה הכירה. כל החמי ישראל בעיניו, כעשר, כן. מה יכול לעמוד מול האיש הזה? אז אם אני אשתו שם, יערגו אותו לא מעצור. אז אם כן, מה אומר? אומר, אם אני אשב, יעשו לי בעיות. יבוא המשטרה שם, ישימו אותו באיזה תיק ורימו אותו. ואם אני אעמוד, ואני אשמש. ככה, האחיינית, עגלי זהב. והעגלי זהב האלה יחתיב היום את עם ישראל, שנאמר על חטות ירובעם בן נבט, אשר חטא ויחתיב ישראל. מעצם בסוף. שהוא נטרד גם מהעולם הזה, אומר אמר, חומק פה זה לא מהקינה. יוצא שהכפירה באה, הרי הקינה. אסור לאף יהודי, ברמינן שרק אליו, שאינו תהיה צרה בהצלחתו של מישהו אחר. מכיוון שרבי ישוע החליט, מה שמסכים איתו על כל מילה, הקינה, והתאווה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם, גורמים לו לצאת הרבה לפני הזמן. דואג, התקנה בדוד. כי קינת ביתך חלדני, בין כמה אני יותר דואג, כתוב בחז"ל, אמר בן עזאי, מצאתי מגילת סדרים, כתוב שדואג חי 33 שנה. אחיתופל התקנה בדוד, לא סבל אותו. חיכה מתי ימות כולו, מתי ימות ואהב את שמו. וכתוב את תיקון הכללי. מתי ימות, ואהבה את שמו. אם בא לראות, שם ידבר. מה קרה בסוף רבותיי? אחיתופל נפטר ב-34. קינה, תאווה, כבוד, בלעם, כבד לך ביתך, לא ביתו כסף וזהב. מה אתה עושה? תשב במקום שלך. למה תקבל את הבנים שקוטי בריחו? לא עזר, אל תלך איתם, ואתה עוצרת אותו, וכי עוצר אותו, כמה מזיק, כאילו חמור.
בסוף מת, נחמד, דקות. הלם כתוב בזוהר, שהוא עשה כישורים, שהוא ראה שם, מתגבר עליו, עלה לשמיים. התחבש באיזה ענן. מעשה הלם שבדה, בדה קבלה מעשית, עשה איזה יחוד, יקטוע את הענן שם. את הסהרה, כמו קונקול. סיפר אותו שם בין העננים, מעשה פנחס בן עזרה, עשה שלט רחוק. אלו פה ציץ, סגר כמה יהודים, הרים את הראש, פתאום הציץ נגר לו במצח מול, היה לו קרינה ותירדת. בפנחס בן עזרה עם הציץ פה, והחרב פה, מעדיק להרב בה. וכמו אתה יודע, מחכה בדרך ינעץ. נחת, נכנס את זה בבית שלו, יצא לו בגב שלו. על החללים, זה רק אותו על החללים. איפה הכסף, איפה הזר? זה הבנק שהבטיח לו את הכסף, גם היה הבנק מת. בזמן היה הבנק, זה בלק, ואום הסכירים, ויצור, ויתחור. מת בעל הכסף, ואתה מקבל, ואתה נותן, כולה מת. מכמה היה החבור הזה? בין 32. ראית? יצא מן העולם. אסור לסנור שום אדם, ולמה לסנור גם? להצא לאדם, לפגוע בו, לשמוע טוב, מה זה ייתן לך? מה ייתן לך ומה יוסיף לך? זה שואל הדמיין. ההפסד כולו שלך, ואם תשתוק הרבע, כולו שלך. אמרנו פעם שעברה, שכשהגיע דרום הגבול השם ישמור, אז היו בעיות. אז הקדוש ברוך הוא רצה, איך אומרים, לשים עולם שארית. חומן שארית, את מי השאיר? את נועה, ושלושת ילדיו, ואת הכלות. סך הכל אותו שמונה אנשים, ארבעה גברים, ארבעה אנשים, זהו. והנה רבותיי, שואלים הפרשים, מה הזכות שעמדה לנועה, שהוא ובניו לא נספו בצונמי הזה. תשמע, זה מים בכמויות, אפילו העבר, שנגשר נגיד 8 קילומטר, כולה 840 מטר, זה די הרבה. גם זה מעליו היה 15 אמות של מים. אז תראה איזה גובה שלהם מגיע. לא קרה לו כלום. בגלל שהיה בולם את הפה שלו. ‫בתו של נועה דיבר המון דברי דברן. ‫מה עשה בולם את הבן? ‫מי שבולם אותיות מבול. ‫מי שבולם את פיו, ‫שום מבול לא יתרוס בו. ‫אז הוא שמר את הלשון. ‫אז אומרים לך, מהאמת, ‫בגלל שהוא שמר את הלשון. ‫המילה לשון, ‫השם עשה לו טבע. כי בטבע יש 300 המאורך, 50 רוחב, 30 גובה, ולמתך עליה. יעקות עם לשון למד, שין ועוד. הלמד זה הגובה, השין זה האורך, הנון זה הרוחב, אבל ולאמה, מבשש, תחלנה מלמעלה. ופתח הטבע בצדה תזיעים. החוק לי פתוח, מהאריזה, אשר אין צמיד פתיל עליו, תמאו. אדם שהפה שלו, אינו מי שיצמיד אותו, מי שיסגור אותו, האיש הזה טמא. לכן כותב בן איש חי, אין קידוש אלא במקום סעודה. כי אפשר, עושים קידוש, אין לו שאוכלים, לא יותר פנימיות, אם אתה רוצה להיות קדוש, תיזכר בפתו אחר. במערכת הזאת של האכילה יש גם מה שמותר להכניס לפה וגם מה שמוציאים מהפה. אנשים בדרך כלל מאוד זהירים במה שמכניסים על זה, מרוסה, זה מושקעתי, זה כל מיני אמרות. אבל כשבאים להוציא מהפה, אין ועדת ביקורת. כל אחד מדבר על הכיפו. זה קצת מסוכן. זה שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נשום. עכשיו שים לב פיו, כן. זה מהמאכלות, כי אתה אוכל. הלשון מדברת. השומר, כאילו זה חוזר על מה שמכניסים. שונו על מה שמוצאים. לכן השם עשה פטנטור. שם את הלשון בשקילה. ושם אותה בלי עצמות.
בסמות הקטנה קצת. שם לה חומה מביתו, שיניים, היה שיניים חזקות. שם לה חומה, היה מביא לו מצוותיים. וגם בכל זאת, עדיין יש לה איזה דרכים להגיע לכל מיני מקומות. לכן, הסוד של הצלחה תלוי בכמה יהודי מקדש את פיו. מוכחנה אמת, שאדם שמקדש את פיו זוכה לאור הגנוז, יחידו בשם הקרב שלום, שאפילו מלאכים גדולים בשמיים לא מסוגלים להגיע למצב הזה שנקרא תושת הבן. אפשר לשבת, כן? לכבוד הדיוני, נותן הרב, אם ימליץ על הספר של אליהו כהן, הספר שנכתב לשבחו של מרן, שנקרא מעתנה מלך. מה שמרן הספיק לעשות, ימה ועוד יספיק בזאת השם. איפה נמצא בו על הספר הזה, שהזכירה כבודו, אז יחכה שתפלבט השמה, וכל מי שיקח את הספר הזה, כשמרן נמד בלילה, יזכור את האיש הזה באהבה, יזכור אותו לטובה ולברכה, אשר הזוכים.